יד שרה, איך אפשר לעזור? כאן אברהם. קר בחוץ. פה חם ברוך השם. ברוכים הבאים. אבל טוב שנפגשנו. לפה אנשים מגיעים ומצילים חיים. זה מקום של חסד. זה מוקד מצוקה. עובד 24/7. חזק, חזק, ונתחזק, חזק, חזק. אפשר לעשות פה הופעה. נכון. רבודי. שלום, שלום. שבת טוב, את מי רואים פה? רבודי, שולם עליכם. שולם עליכם, מה? אם אני יכול לעזור משהו? כן, כן, שמעתי על יד שרה. שמעתי הרבה. אני מתכונן לאירוע הגדול, בעזרת השם. אז רציתי לראות בעיניי מה זה יד שרה. וזה פשוט. וואו, זה נהדר, זה נפלא, כי האירוע ההוקרה הזה למען המתנדבים, 8,000 מתנדבים שיבואו ועושים את זה בכל הלב. אברהם, יש פה שיחת מצוקה. יד שרה, איך אפשר לעזור? כאן אברהם. כן. מחוללי חמצן, דואג לך מיד שתקבל את זה מיד. אתה גם מנהל סניף. רגע, רגע, דרך אגב, אל תשכח האירוע. כן, האירוע בדלת. בניסן, 5 באפריל, בהיכל מנורה. לכבוד יד שרה, ניפגש שם איתך עם כל המתנדבים, נכון? כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו, מה אני?